צריכים משכנתה? הגעתם למקום הנכון. הכירו את אפליקציית טפחות טאץ'. המומחים של טפחות מלווים אתכם יד ביד גם בנייד. שנתחיל? ראשית הורידו את האפליקציה מחנות האפליקציות. זה בחינם. באפליקציה מחכה לכם מומחה אנושי, אמיתי, אישי, לא בוט. המומחה מלווה אתכם כבר משלב חיפוש הדירה עם כל המידע והכלים שאתם צריכים. אם עדיין לא הגשתם בקשה, תוכלו להגיש בקשה לאישור עקרוני כאן ובקלות. התחלתם בתהליך בקשת משכנתה? המשיכו מכאן. תוכלו לצפות בכל פרטי הבקשה שהוגשה בכל רגע נתון. אם אתם רוצים לברר משהו או לשאול שאלה, המומחה זמין לכם ותוכלו להתכתב איתו בכל שלב. בכל מסך תוכלו ללחוץ על התמונה של המומחה ולהתכתב איתו. באפליקציה תוכלו להעביר ולקבל מהבנק מסמכים הנדרשים כחלק מתהליך המשכנתה. תוכלו לתאם פגישה בסניף בלחיצת כפתור ולצפות בפרטי הפגישה שנקבעה לכם. לאורך כל התהליך תוכלו לעקוב באיזה שלב אתם, כך שתהיו בשליטה מלאה בכל תהליך המשכנתה. לאחר השלמת כל משימות המשכנתה וקבלת האישורים הסופיים, תקבלו הודעה מהמומחה שלכם. מזל טוב, תהליך המשכנתה הסתיים ואתם בדרך לדירה משלכם. אז כדי לקבל משכנתה עם טאץ' של מומחים, הורידו עכשיו את אפליקציית טפחות טאץ'.